מספיק. הוא לא שומע אותך עכשיו. תראה איזה ביסי. הלאה? תסלם חביבי. זה העוגה של היום הולדת שלו. עשה גם את הקשה. זה ביס אחד, לפחות יקד, תזמין אותו. לא רוצים. לא רוצים. יודעת? הוא אמר שהוא לא אכל מהבוגר, אנחנו נאכל לו איזה חתיכה, הוא אוכל אותה. נמשך אחר כך. אחרי זה יגיד שכואבת לו בטן. די. די, בלי שטויות. פיצה מגעילה. אני אחזיר את הכסף. אוי, זה כף הליקוד. תראה איזה ביס פה אחת. אין, חזר. אוהב אותך. מה? הוא אפילו לא אוכל, אתה מבין? הוא לא אוכל, הוא בולע. רק בשני. זה על הפייסבוק. לא, עזוב אותך. לא. קחו. איי, חזי. לא, טוב, תאכל את הכל, אחי. מי שאוכל לבד אוכל יותר, חזי. שב, זה משהו לך. אבל כמו פלה. אתה לא אוכל. שמור לאבא שלך איזה קשה אחד. תראה, הוא אוכל את זה, הלאה. חזי שלא אכל שעה וחצי. שימו קולה. טוב. להשקוט אותך. בינתיים 2.5 דקות. 2.5 דקות פחות כמה משולשים? שלישי? לא, כן. תראה, הוא כבר מכין את הרביעי, אחי. אם אתה יכול לעשות זום. כל משולש, אחרי זה בסרטון, עושה כזה טינג, יאללה 4, 5. תכירו את הפיצה באבי. נרגעת אחרי זה? פיצה. הקיבה. מרופדת. אל תענה. זה לא מפריעים לך. אפילו אם זה טביב, אל תענה. אחרי זה אתה איתי. מוזיקת רקע, זה יפה. אוריגמי ממש. תאכל. תאכל. לא סתם. נעשה את זה. תחזיר אותה. יש חשבונית. הוא טעים, אבל הוא טוחן את הכל. מה, סבאת?
5 דקות. והמשולש 60. 60. מה? מה? למה אתה סוגר? די, התפוצצתי. תן לאבא משהו. כן? זהו? זה לא נגמר עד שזה נגמר. מה אומר לה? ספר חוויות. איך היה? איך היה? חסן. פיצוץ. כן? ביצוץ. שווה את הכסף? תכלס לא יפה, לא כזה. שווה את הכסף? מה? שווה? יאללה, חוד. יאללה עוד 2, חזי. רק עוד 2. וואו. לא יגדל לו פה איזה עץ פיצה. להביא כוסות חזי? יש פה. תמזוג לי גם. תמזוג לי. תמזוג. רגע. ואחרון אחרון חביב. שתה שאתה לא תקבל שתה נו לפני שאני סוגר את הוידאו. תאכל. עוד אחד. חזי עוד אחד. מי זה? מה זה? יותר מ-65 טלפונים, אתה צוחק. שתה ותאכל עוד אחד. נו חזי, עוד אחד. אחרון. יאללה, נעשה לזה. חזי, אל תתעסק. שוב. קורה? לא אני אוכל באמצע האוכל. תסיים את העניין עם אתה השתייה. באמצע האוכל? אמן תחנק. הרבה זמן ראינו. אתה יכול... זהו? אוכל רגע, בתחת. תן לו כמה לסכם. בסוף מה נשמע? קורסה? תאכל שלא תחנק. די. חזי, איך היה? מה זה? כמה קנית את הקורסה? קורסה ביחד עם עוד אחת? המכונת כניסה, נחש כמה. איך היה בא לי 200 פיצה? שקל. בול קלטה. קורסה נפתחת. לאחר כמה? איך חינוך, כמה נשאר? הוא נכנע בשבע משולשים. חכה. דוקטור קורזה? אבא העביר לך את זה לבית שלו? 7 משולשים. ב9 דקות. כן? מה זה?